רבי חיים דמן צדיק, כך קוראים. הוא המחבר של הכתובה המפורסמת של חג השבועות. רבי חיים בן רבי יהודה טולדנו. עכשיו למד אצלו, זה היה נפלא, הוא מספר בעקבות פרעות, רעב של שנת חץ, של שנת תצ"ח, ואחר כך בשנת תקט"ו היו רעידות אדמה שהשמידו את המלח. הוא מספר על זה גם כן בהקדמתו למלאכת הקודש. היו נוראות, הרבה נוראות מה שעברו היהודים האלה. אחרי שהוא גמר את גלותו בעקבות הרעב הגדול בשנת תצ"ח בעיר סאלי או סלאם, הוא חוזר למרוקו, שם הוא מתחבר אל שני האחים הקדושים. האחד, רבי חיים טולדנו המהרח"ט, והשני, גדול הדור באותו דור, היה המהר"ית, רבי יעקב טולדנו, וחבר ספר אוהל יעקב וברית יעקב. אתם צריכים להגביל אותי. אני רוצה אולי רק לומר עוד אנקדוטה, ברשותכם, שגילינו אותה במהלך העבודה שלנו להגדה של פסח וישרים, בהקדמה שלא מובאת במקור. לא מובאת במקור. אגב, רבי חביב טולדנו הוא מהענף של רבי שלמה טולדנו, ממש מהענף. הוא היה בן רבי אליעזר, לרבי חביב עצמו היה אח בשם רבי אברהם, רבי אברהם רבי דוד, רבי דוד היה אביהם, הסבא של רבי חביב, ממש הענף הזה של רבי שלמה. ושם הוא מספר שהוא נשא אישה, את נכדתו של המהר"ט, דווקא בה ובעצמה, כמעין קליקה פנימית של דם כחול מקנסי, שלא נתנו לרגליים זרות להיכנס אל תוך הנישה הזאת. והוא מסביר למה גם. זה לא סתם גזענות, חלילה, אלא הוא אומר, כי ראינו אבותינו ואבות אבותינו מאז ומעולם השתתחו והתחתנו אלה באלה כדי לשמור על קדושת הבית, קדושת המשפחה. והוא מספר על החסיד המהרח"ט. יש מחלוקת ביני לבין רבי אברהם, אמר מי זה המהרח"ט הזה, זה לא חשוב. שנגלה אליו אליהו. כך הוא מספר. וזה לא כתוב בהגדה שנמצאת אצל רבי שלמה בן רבי ימין. יש לו את ההגדה המקורית מאותו דפוס עם מערות בשוליים של רבי אברהם טולדנו. ראיתי את ההגדה אצל רבי שלמה בן רבי ימין. השם ישלח לרפואה שלמה. אמן. והיא לא נמצאת. היא נגלתה תוך כדי העבודה, נגלתה בפנינו מתוך כתבי היד של רבי חביב טולדנו יחד עם כתב יד של הריטב"א, ויש לנו איזושהי השערה מסוימת למה הדברים האלה הושמטו. אבל הוא מספר, רבי חביב, שפעם ישב החסיד המהרח"ט שנגלה אליו אליהו, והיה יושב ולומד עם אליהו הנביא. והנה שתי בנותיו שמעו את הקול. אחת שמעה את הקול שלו פעם אחת, ואחת שמעה את הקול שלו 4 פעמים. ואליהו הנביא שלמד עם המהרח"ט ידע זאת, ואמר לו, לאותו המהרח"ט, בתך הגדולה, אשר שמעה את קולי פעם אחת, היא תינשא לרבי אברהם ברדוגו, וממנה ייוולד אור גדול. הוא הראש משביר, בעל כנף רננים,
חברו וידידו של אור החיים הקדוש, לפי מה שמובא בפרשת דברים. והשנייה ששמעה את קולי 4 פעמים, היא תינשא לרבי משה טולדנו, שלא היה, נקרא לזה, מתלמידי החכמים הרשומים של העיר, וממנה ייוולדו 4 אורות גדולים. האחד הוא המהרית, כפי שאמרתי קודם. השני הוא המהרחת, רבי חיים טולדנו, בעל שו"ת חוק ומשפט, נתפס בקזבלנקה על ידי רבי רפאל ברוך טולדנו. שלישי רבי ברוך טולדנו, שעלה לארץ ונפטר בדרכו, והמהרית ישב עליו 7 עוד לפני שבכלל הגיעה שמועה למקנס. והרביעי, נחלקו בזה ההיסטוריונים, יש אומרים רבי אהרון, יש אומרים רבי דניאל, שהוא הלך בכלל לטנג'ה. אבל שני האורות הגדולים הללו, המהרחת והמהרית, אלה שני האורות אשר הטביעו חותם של עלייה, של השגות וקניינים בדרכי התורה, דבר שעד זמנם לא היה במקנס. אני רק אומר משפט שאומר רבי המהרחת, הוא אומר על רבי חיים טולדנו, מורו ורבו, אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, זה משפט שנאמר בירושלמי על רבי יוחנן, אם ייתן איש את כל הון ביתו אשר אהב רבי את התורה בוז יבוזו. ואחרי שנפטר רבו המהרחת, הוא מספר על מורו ורבו השני, המהרית, שהוא כל הספר, במהלך הספר קורא לו משיח, מורי שיחיה. והוא כותב, כי ידעתי נאמנה שאין כל בריה יכולה לעמוד במחיצתו. משני רבותיו אלה הוא קיבל תורה, ומורו ורבו המהרית הוא אשר הסמיכו לדיינות, אבל הוא לא האריך ימים בדיינות הזאת, כי בשנת תקל"ג, שנתיים אחרי פטירתו של המהרית בי' באייר תקל"א, שנת אשריך ישראל, הוא עצמו נפטר בהיותו מאוד צעיר, קרוב לגיל 50. בסך הכל. אבל היבול התורני, תנובה המיוחדת שנתן לנו רבי משה, אולי בשפיץ שלה, היא המהדורה הזאת שיצאה מלאכת הקודש, שכפי שאמר מקודם ידידי אהובי רבי יהודה, שמי שלומד ברצינות את מלאכת הקודש ורואה את העבודה המדהימה, את העיון המבעית של רבי משה בעיונו ברש"י, פשוט לא יכול שלא להתפעל. פעם מישהו שאל אותי, הרי גם הרבי שלו כתב גם כן חיבור על רש"י, אוהל יעקב. מה ההבדל בין הרבי לבין התלמיד? אמרתי לו, הגדרה לעניות דעתי, אני חושב שהיא קולעת מאוד השעה. אמרתי לו, המהרית כמעיין עצום, הוא כתב מהרשה על רש"י על התורה. בסגנון המהרשה, בעיון. רבי משה במלאכת הקודש, הוא כתב את המנחת חינוך על רש"י על התורה. כיוון שכשהוא מתחיל לדון בנושא מסוים, רבי משה, זה נקודת מוצא שממנה הוא מתפתח ומפתח נושאים, אם בהבנה, אם בהשקפה, אם בעיון ברמב"ם, אם בעיון בש"ס, בכל הש"ס. וממש עוקר הרים וטוחנם
זה בזה בצורה מיוחדת. הבקיאות שלו במדרשי חז"ל עלומים ונסתרים. הבקיאות שלו ברמב"ם, לפעמים הוא מצטט לשונות שלמים מתוך הרמב"ם, הוא אומר, ואני בתוך הגולה ואין הספרים מצויים תחת ידי. איזה כתיבה. מדרשי חז"ל עם בקיאות נהדרת בכל ספרי הראשונים בני התקופה, ועיון בספרי הפסיקה של מרן השולחן ערוך והרמה בני דור, קצת 200 שנה אחרי זמנו, הופך את הספר הזה למלאכה מפוארת ומיוחדת במינה. אין פלא שהוא עצמו מספר על חלום נפלא עד מאוד, וכך היה מעשה שאחרי שהשלמתי וחתמתי ספר זה בסייעתא דשמיא בשנת תקכ"ה, בשנתתי אל ליבי לדרוש עוד ולטור בחוכמה, והיה עם לבבי וכו', הוא מספר, זה היה מוצאי שבת, תפילות, בקשות ותחינות, כמנהגי לעשות בכל מוצאי שבת. ואראה בחלומי, ואני ואחד מן החברים אשר בגילי, והוא ירא את השם מנעוריו משעה שננער מבטן אמו, יושבים כאחד, הוא מספר על חבר שלו יחד, יושבים כאחד בית המלך, השם צבקות, מקדש מעט, אשר יגעתי בבניינו ב10 אצבעותיי. והנה איש לבוש הבדים עומד על עמדו לנגדנו, משכמו ומעלה, גבוה מכל העם, ולבושו כלבוש רבנן, דעתו מבין מערבה, כמו אחינו האשכנזים שמגיעים מארץ ישראל. ומי שקצת מכיר את ספרי רבי משה, היה לו המון שיחות ומפגשים עם חכמים אשכנזים. ו10 אנשים עמו, כולם כתואר בני המלך השם צבקות. ויקראו לנו האנשים בכל רעש גדול, קומו ועמדו על עומדיכם, כי זהו האיש מרעיש ארץ, מרגיז ממלכות, רבינו שלמה יצחקי. ויקרא בקול גדול, ברוך הבא בשם השם. ועמדנו ונשקנו כפות ידיו 10 פעמים באין הפוגות, ויברכנו בברכה המשולשת בתורה. וישבנו לפניו כמו שעה בקירוב, ואנו נהנים מזיו פניו והדרו. וזכור אני שדיבר אלינו האיש דברים הרבה של תורה, ולא נשאר בזיכרוני בלתי עם גבייתו שדמתה לחמה, ויקץ והנה חלום, וכמו השחר עלה והרכובותיי דלת הנקשן, זה חזיתי ואספרה אני. שלא יעלה בדעתכם שהאיש חולם חלומות סתם. מי שיקרא את ההקדמה לשו"ת השמיים החדשים, גם כן יצא לאחרונה על ידי ידידנו הגאון המופלג בבינת חכמים, רבי יהודה איתך. וכאן כותב רבי ברוך טולדנו, שהוציא לאור לראשונה את הספר בקזבלנקה, ועכשיו הוא יוצא במהדורה המחודשת שלו. הוא מספר על חלום מופלא שאי אפשר לתאר, שהוא ישב וכתב, יש לי כתב היד בצילום שאני עוסק עכשיו בפענוחו של כתב היד הזה, 10 עמודים, מה שהוא זוכר מחלום שמלאך אלוקים בא אליו ודיבר בו על פסוק מטה אלוהים עוזך, מטה משה טולדנו הוא, והוא ממשיך שם את כל הראשי תיבות, פלא פלאות, איך שאדם קם מחלום, אנחנו לא יודעים האם הוא ישן או שהוא פשוט חלם תורה, אבל זה